כל בוקר אנחנו פותחים עם המשפט, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בנשמתי בחמלה, רבה אמונתך. אלוקים החזיר אותך היום לחיים, כי הוא מאמין בך. הוא מאמין בך, מה זה רבה אמונתך? די, אתה גורם לי להתרגשות. אז אם הוא החזיר אותך, זה אומר שהוא מאמין בך. איך את לא יכולה להאמין בעצמך? מה שתספרי לעצמך על עצמך, יהיה הסיפור שלך. היי לכולם, כאן מור ממן, מלכת היופי במיל, אמא לשניים ואשת עסקים שצומחת ממשברים. כאן אנחנו מגלים את העוצמה שבצמיחה, מזמינה אתכם לעקוב ולהעביר למי שחייב לשמוע. שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט שלי מתחת לכתר. היום אני מארחת את הגבר הראשון שמתארח אצלי בפודקאסט. זה מרגש, אבל הכבוד הוא רק שלי. אני רוצה להציג לכם אותו. הוא מבחינתי אבן דרך בדרך שלי. כשהייתי ככה יותר חזקה רוחנית, אם אתם זוכרות, הייתי עושה הרצאות בארץ ועניינים, אז מי שככה שם אותי על המסלול ודייק אותי, זה הוא. שלום לך. וואי, איזה פתיח. איזה פתיח. אבל זאת האמת. גבר ראשון. נכון. בפודקאסט. עד עכשיו אירחתי רק נשים. זה כבוד. והאמת היא שאין מישהו שהוא יותר מתאים ממך לדבר הזה. למה? כי כל העולמות נמצאים כאן. זה הרוחניות, זה הגשמיות, זה המנטליות, זה הדיוק שבדברים. אני חושבת שהדבר הכי טוב שיכול לתת לבן אדם זה שהוא מדויק בבחירות שלו, במחשבות שלו, בשליחות שלו. אז בן היום יום טוב שהוא באמת, אין מישהו שהוא לא מכיר אותו, אני חייבת להודות. בהתחלה הוא לא רצה לקבל אותי אליו, כן? לקח לי זמן לשכנע אותו, שיסכים ללוות אותי. איך את מוציאה אותי לא בסדר? אבל זה נכון, זה האמת? הייתי צריכה להפעיל קשרים של הקשרים, בשביל שאתה תסכים, לתת לי צ'אנס. ואיך היה צ'אנס? וואו, האמת שזה היה מטורף. כי בסוף את יודעת, היום אני כבר מאמין שאין כוכבים, אין טלנטים, אין אנשים שהם מאוד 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 גדולים. כל אדם, אם הוא מחובר לעצמו ולשליחות שלו, הוא יכול להיות הטלנט הכי גדול בתחומו. עכשיו, הרבה אנשים שרוצים להיות, באים אליי, אני רוצה להיות האי והאי, אני רוצה להיות ההוא וההוא, הכוכב הגדול שאתה מייצג אותו. אני אומר להם, אז אין לי מה לעבוד איתכם. נכון. כשאתה מנסה להיות מישהו אחר, אתה אף פעם לא תצליח. וואו. ואם את רוצה להצליח, את צריכה פשוט להתחבר לנקודות הכי פנימיות שלך, להכיר את עצמך יותר, ולפעול בכנות ובאותנטיות ומול העולם. ולכן, ולכן זה מה שאני גם עושה בסדנאות ובהכל, נכון. פשוט לחבר אנשים למי שהם באמת. אז אני חושב שברגע שהכרתי אותך, הבנתי שאת מאוד מאוד מחוברת. את לא מנסה להיות מישהי שהיא לא, את לא מנסה להיות מישהי אחרת. ויכול להיות שזה גם חלק מהסיפור שלך, זה לשתף את הכל בהכל, בעליות ובירידות, בקטעים היפים יותר והפחות יפים. אפשר להגיד שאתה קורא אנשים? לא יודע. כאילו, מבחינתי, מהרגע הראשון שאתה פוגש בן אדם, אתה יודע גם לעשות את הסינון הזה, הרי אני יודעת שהרבה אנשים פונים אליך, שרוצים שאתה תלווה אותם ואתה תעזור להם וזה, ואתה היום כזה במקום שאתה באמת לא לוקח כל אחד. אז כאילו אני חושבת שזה יותר ממקום שאתה כבר יודע לקלוט אנשים, את האותנטיות שלהם, לקרוא אותם בין השורות, להבין עם מי אתה, כן יש לך מה לתת לו וכן מה ש... תראי, זה ניסיון של למעלה מעשור, שאני עובד עם אנשים מאוד מאוד גדולים. כן. ובסוף אני לא עובד עם החליפה שהם לובשים עליהם. אני לא עובד עם הטייטל שלהם, אני עובד עם הבן אדם, עם מה שעומד מאחורה. אז כל מי שאני פוגש מבחינתי, הוא לא עם הכתר ולא בלי הכתר, הוא לא עם החליפה ובלי החליפה, הוא לא השר הבכיר או הכוכבת הגדולה שנמצאת בטלוויזיה. מבחינתי זה הבן אדם שהוא. כן. אז אני לא חושב שצריך פה לקרוא יותר מדי. אני חושב שברגע אתה בא אתה מאוד מאוד פתוח, ואתה בא אתה מאוד מאוד כנה, אז אתה גורם לצד שכנגד להיות כזה, ואני לא מתרגש היום, לא מטייטלים ולא מהקדמות או רקעים או רזומה או סיפור חיים. וכל בן אדם שהוא, מבחינתי, הוא יכול להיות משפיע. נכון. כל אחת יכולה להיות משפיעה. את לא צריכה להיות כוכבת טלוויזיה, את לא צריכה להיות מלכת יופי, נכון. את לא צריכה להיות דוגמנית, ואת לא צריכה להיות עכשיו משפיענית רשת. ההשפעה שלך יכולה להיות גם מול המשפחה, וגם מול הבית, וגם מול האנשים שאת מכירה אותם. נכון. וגם בתפקיד הלא מדהים וקסום, אבל... כל אחד בשליחות שלה. בדיוק, אם אלוקים הוביל אותך לשם, כנראה ששם את צריכה לעשות את התיקון שלך. נכון. כנראה ששם זו השליחות שלך, להעיר,
ומסלול החיים שעברת. נכון. כל האתגרים וכל הכלים שרכשת בדרך, אלו כלים שאת אמורה לתת אותם הלאה. נכון. כי אנחנו נבראנו לפה, הגענו לעולם לא כדי לקחת, ולא כדי רק להתעשר, או לקבל פרסום, או לקבל לייקים, או לקבל כבוד. כל המטרה שעברנו פה זה נטו להשפיע ולעשות טוב. ואם בן אדם חי ככה, אז הוא הבן אדם הכי מאושר, הכי רגוע בעולם. תראה, יש היום תחושה שבגלל שאנחנו בדור של סושיאל מדיה, אז רק למי שיש מלא עוקבים, ולמי שיש את התכנים הכי טובים, אז היא יוצרת תוכן והיא משפיענית. כל אחת היא משפיענית בסביבה שלה, לחיים שלה, לילדים שלה, בעבודה שלה, גם אם אין לה עוקבים, גם אם אין לה תכנים באינסטגרם, גם אם היא לא מוכרת. כל אחת היא צריכה להבין שהיא ממש מובילה דעת קהל, היא ממש משפיענית. כל אחת, גם עם המסלול שלה, ודווקא אני מאוד אוהבת את זה שאתה אומר, שאנחנו לא צריכים לחפש להיות כמו מישהו אחר, כי הקדוש ברוך הוא בורא כל בן אדם one piece. זאת אומרת, כמוך יש רק אחת, וכמוך יש רק אחד. אין משהו דומה. יש אולי איזה, אבל כמוך עם התכונות שלך, עם השם שלך, עם האופי שלך, עם המסע שלך, עם הדברים שאתה עובר, זה יש רק אותך. אז אני אומרת, מהמקום הזה דווקא, שמאוד אנחנו בדור כזה, שמאוד רוצים להיות כמו, איזה כיף זה להתחבר לפנימה. בוא נעזור היום לאנשים להתחבר לעני הפנימי שלי. בדיוק. לאוצר הזה, שלפעמים אנחנו גם לא רואים אותו, הוא נראה לנו שקוף. כי כל החיים שלנו אנחנו מנסים לחכות את המודלים לחיקוי. את מי שנראה לנו הכי מגניב. אני מספר לך משהו שקרה לי הבוקר. אוקיי. אפרופו הדבר הזה. אני כל בוקר לוקח את הבת שלי לגן, ואני... רק שתדעו שאין אבא טוב כזה, באמת. הלוואי, אם אשתי תראה אותך, היא לא תסכים, אבל, סתם, היא תסכים, אבל היא תגיד, אפשר יותר. חלקית. אני כל בוקר לוקח את הבת שלי לגן, ובבוקר אנחנו אומרים, בוקר טוב לשומר, כי עכשיו לא משנה אם הוא עסוק או לא עסוק, אם הוא ראה אותנו או לא, אני מבחינתי, זה בייסיק להגיד בוקר טוב לבן אדם, וגם חשוב לי שהיא תראה את זה. כן. והבוקר היה שומר אחר, מחליף. מרחוק כבר זיהיתי שכנראה הוא על הרצף או משהו כזה, אבל הוא קיבל את כולם במאור פנים כל כך. כל מי שנכנס, ברוכים הבאים, יום טוב, בהצלחה. אז הוא אומר לי, ברוכים הבאים, ואני אומר לו גם, בוקר טוב, מה שלומך? הוא אומר לי, בסדר גמור, איך אתה? אני אומר לו, בסדר. אני מתקדם עם הילדה לכיוון הגן, ואז אמרתי, אבא, אתה מכיר אותו? אמרתי לו, לא, אבל איזה כיף זה, להגיד בוקר טוב. נכון. הוא אומר לי, יופי, סיימתי, אני יוצא מהגן, יורד חזרה לכיוון הרכב, ואז הוא אומר לי, שיהיה לך יום טוב, ואז הוא אומר לי, איזה יפה התספורת חדשה, ממש יפה לך. די. עכשיו, לא ראית אותי לפני, אבל היה חשוב לו להחמיא, למצוא איזה משהו שיכול להחמיא ולהחמיא. איזה יפה זה. ואמרתי לעצמי, איזה מדהים, זה הרים לי את האנרגיות. חזרתי הביתה, אני נוהג, אני יורד בזה, ואני קולט את המנקי רחובות, בדיוק עוצר, ואני יורד עם אותה אנרגיה, אומר לו, בוקר טוב, מה שלומך, הכל בסדר? אתה רוצה, אני צריך איזה כוס מים קרים, זה כן, בטח, מוציא לו וזה. ומישהי ראתה אותי עוברת עם הרכב, והיא מחייכת כשהיא רואה שאני מעניק לבן אדם הזה מים קרים. עכשיו, תראי איזו שרשרת מדהימה של מאור פנים ושל השפעה, בדרג הכי לכאורה נמוך ולא מפורסם ולא גדול. נכון. שמבחינתי השומר הזה עשה לי את היום הרבה יותר מאשר המנטור הכי גדול, שהייתי רואה סרטון שלו, מאשר לא משנה מה, הוא הרים לי את האנרגיות. וואו. ומעבר לזה, אני לקחתי את האנרגיות האלה והעברתי אותם הלאה. אז לא צריך להיות האדם, את יכולה להיות מניקוריסטית, ואת יכולה להיות מוכרת קופאית בחנות, ואת יכולה להיות גננת, את יכולה להיות מורה, לא משנה מה. נכון. את כבר שם, תחשבי איזה מדהים, תני משמעות למה שאת עושה. שליחות. ותגידי, איזה מדהים מה שאני עושה, אני לא צריכה לעמוד על במות כדי להשפיע. נכון. אני יכולה להשפיע על אלה שיושבים מולי, על מי שאני קולטת בכניסה לסופר, הנהג שלוקח אותי, לא משנה מה. אתה מה זה צודק, זה בדברים הקטנים, אני יכולה להגיד לך שלפעמים אני עוברת בשכונה, ואני רואה מישהי שלא ראיתי הרבה זמן, ואומרת לה, וואי, תקשיבי, את נראית פצצה היום. אימא'לה, אתה יודע מה קורה לה במהלך כל היום? היא כל היום הולכת ביום עם המחשבה, בוא'לה, אולי אני נראית טוב, אני לא שמתי לב לזה, כי מספיק שבן אדם אחד, אתה לא יודע אפילו מה בן אדם השני עובר. באיזה נקודה המחמאה הזאת, היא מרימה לו באמת את כל היום. איפה זה תפס אותו? כן, איפה זה תפס אותו. כן. ואני יכולה להגיד לך שאני, אפילו עליי, כמה אהבה אני מקבלת ברשתות והכל. אני יכולה ללכת ברחוב, מישהי תבוא תיגש אליי ותתן לי איזה אהבת חינם אחת, זה עושה טוב, זה פשוט אנרגיה כזאת שהיא מאוד הרמונית, מאוד כיפית, ובאמת, זה בדברים הקטנים, אני חושבת שאין תחליף לאותנטיות הזאת, לאנושיות הזאת,
גם לא צריך לעשות מעצמנו עניין, את יודעת מה חשבתי גם אחר כך? אמרתי לעצמי, אני לא יודע אם הוא לא היה על הרצף, אם הוא היה קצת חושב, כן. הוא היה מקבל את כולם ככה. עכשיו, אנחנו לפעמים חושבים על עצמנו, וואי, מה, אני אתנהג כל כך, לא, מה הוא יחשוב עליי? מה היא תחשוב עליי? לא, אם אני אחמיא למישהו... כן, אני אחמיא או לא יחמיא? אני אחמיא או לא אחמיא? מה אכפת לך? זה לא עולה... אם אתה אומר את זה באמת, ממקום של טוב, של לשמח, אז למה לא? למה לא? למה לחשוב מה יצא מזה, מה יחשבו עליי? אני אהיה פשוט מדי, אני לא נעים. תפרגנו, אתם עולים במעלית עם מישהו, למה להוריד את הטלפון לטלפון? זה הדבר... למה להוריד את העיניים לטלפון? תרימו את העיניים, תחייכו לבן אדם, תגידו, יום טוב, מה הבעיה? נכון. יצאתם מהמעלית לחייך ולהגיד לו בהצלחה, יום טוב. אתה לא יודע לקראת מה הולך, את מי הולך לפגוש, למה לא? נכון. אתה יודע שאנחנו באים לעולם, למה הילדים שלנו הרי הם תמימים וטהורים? כולנו באנו לעולם עם משהו מאוד טהור. ואז אנחנו עוברים דברים, ועוברים, ואז יש עוד שריון, ועוד שריון, ועוד שריון, ועוד שריון. ולפעמים האדם מתנהג לא כמו שמישהו באמת, אלא כמו שהחיים אילצו אותו להיות. ואתה יודע איפה זה פוגש אותי? נגיד, אם קוראים לי כל מיני סיטואציות עם אנשים. אני יודעת שאני טובה. אני יודעת שהלב שלי הוא טוב. אני יודעת שהלב שלי הוא נקי. אני יודעת יש לי גם עדיין איזה סוג של תמימות כזאת, אבל אני אומרת, זה בסה שאנחנו סוגרים את עצמנו במהלך החיים, ואנחנו מחזירים לאותו אדם באותו המטבע כמו שהוא, ולא נשארים נאמנים לעצמנו. להגיד, סתם דוגמה, היא עשתה לי משהו, אני אחזיר לה בחזרה. לא. תישארי נאמנה לטוב שלך. לא משנה כמה העולם בחוץ היה מאתגר. לא משנה כמה דברים עברנו, כי כולנו עברנו, וקצת איבדנו את התמימות שלנו ואת זה. דווקא להוציא את הלב היפה שלנו, בכל סיטואציה, זה פשוט מאיר בעולמות שאנחנו אפילו לא קולטים. זאת אומרת שאם עכשיו אני אבוא ואעשה לך משהו רע, אתה תבוא, תשיב לי רע, בסדר. אבל אם אני אבוא לעשות לך משהו רע, ואתה נשאר עדיין עם הטוב לב שלך, ועם החמלה שלך, אתה יודע מה אתה גורם לי להרגיש? תתן לי להרגיש שאני לא בסדר, כי הטוב שלך זה בזכות עצמך. אתה לא משתנה כי אני כזאתי. ואני חושבת שזה הדבר הכי טוב בעולם, שלא משנה מה אנחנו עוברים, איזה אנשים אנחנו פוגשים, תמיד נזכור, זה לא משנה מה הצד השני עושה. אנחנו צריכים להפיץ את הטוב הזה ולהישאר בשלנו, כי זה מה שמעיד עלינו. ואני חושבת שהדבר הזה מאוד מתקשר לביטחון בקדוש ברוך הוא. וזה נושא שהוא קשה היום בדור הזה, כי אנחנו דור שלא ראה שום דבר, רק כאילו שמה, זה לא כמו שאנחנו ראינו את ים סוף נפתח, אנחנו לא ראינו את עמודי האש, אנחנו לא ראינו את הניסים האלה שאבות אבותינו חוו. אנחנו רק דור שמע את הסיפורים שאבות אבותינו חוו. הניסים הגלויים, זה לא כמו פעם. היום ביטחון בקדוש ברוך הוא זה מעלה שהיא מאוד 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 חזקה. אני חושבת שאם יש משהו שהוא בדור הזה, שהוא מעל כל המצוות, שבת, הכל, זה ביטחון בקדוש ברוך הוא. כי האדם עובר דברים, וקצת קשה לו להבין שזה לטובתו. קשה לו להבין שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לטובה, הוא עושה. זה ממש נקודה שאתה אישית מלווה כל כך הרבה אנשים בדרך הזאת, כדי באמת לעזור לאנשים, באמת לראות את העניין הזה, של איך הביטחון הזה מביא גם רוגע לחיים לבן אדם. אומרים זה מדהים, כי אומרים שמי שיש לו ביטחון, אז יש לו את מנוחת הנפש, מנוחת נפש הבוטח. כך זה נקרא בשער הביטחון. בסוף, אמרת פה דבר מדהים, כי אם את מבינה שכל מי שעושה לך רע או טוב, הכל מלמעלה, אז יש מישהו שכתב את הסצנה הזאת. אנחנו רק ניצבים, אוקיי? עכשיו, הוא שלח אותו לחייך כדי לאתגר אותך, כדי להפוך אותך לחזקה יותר, כדי להפוך אותך לעוצמתית יותר. אם אנחנו מאמינים יש לנו אבא למעלה, הוא לא, עזבו רגע, הוא לא רק המלך של העולם, הוא גם האבא שלנו. נכון. אבא בחיים לא יעשה משהו רע לילדים שלו. נכון. וכל מה שנראה לנו כרע או מאתגר, או משהו שמנסה למתוח אותנו, ובסוף, אני קורא לזה תוכנית הכשרה לחיים. תוכנית הכשרה לשליחות שלנו. הוא יודע שתעמדי בזה. הוא נותן לך את כל הכלים כדי לעמוד בזה. אז כשאת מבינה שמי שעשה לך רע, הוא שליח שלו, נכון. אז את אומרת, תודה רבה, לא הוא הבעיה שלי, נכון. אלא יש פה איזושהי מראה שאני צריך רגע לראות, אולי משהו אצלי לא בסדר. נכון. אולי אני צריכה לתקן אצלי משהו, אולי אני צריכה לעבוד על מידת הסבלנות, אולי על מידת הכעס, אולי על 1,001 דברים שאני צריכה, שזה סימנים
הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו דרך אנשים שהוא מזמן לחיינו. נכון. עכשיו, כל מה שאנחנו עוברים בחיים, זה תוכנית ההכשרה לקראת השליחות שלנו. כל האתגרים וכל הנפילות, אין שום דבר שבסוף בא להוריד אותנו למטה. בסוף, כל אתגר, ההבדל בין אם זה כישלון או למידה, זה האם המשכת הלאה וניסית שוב, או שהתייאשת. וואו. כי כתוב, 7 יפול צדיק וקם. אז הוא צדיק בגלל שהוא קם, לא בגלל שהוא נפל. איזה מהמם, איזה ראייה נכונה. וכולם נופלים. נכון. עכשיו, תביני שכאילו, תחשבי שבסוף, כולנו עוברים משברים. נכון. השאלה היא, האם התקדמת או לא? מה שהופך את זה להפסד או לכישלון, זה אם המשכת לנסות. לא המשכת לנסות, לא התקדמת, הפכת את זה לכישלון, את בעצמך. נכון. התקדמת, הפכת את זה ללמידה. אתה יודע מה שמתי לב? נכון, אומרים לנו שאדם עובר דברים כי הקדוש ברוך הוא נותן לו ניסיון וכדי לבחון אותו. אני דווקא רואה את זה בראייה אחרת. שהקדוש ברוך הוא מוציא אותי מאזור הנוחות שלי, ושם אותי במקום שהוא דוחק אותי לפינה, זה רק, אך ורק לעשות לי עדכון גרסה לעצמי. זאת אומרת, כשאני עובדת בעבודה, שנניח אני מרוויחה 10,000 שקל, ואני אומרת לקדוש ברוך הוא, תראה, אני רוצה לגדול, אני רוצה להתפתח, אני רוצה להרוויח 70, נכון? ואומרים לנו שהקדוש ברוך הוא פותח את ידיך ומצביע לכל חי רצון. הקדוש ברוך הוא מצביע רצון לאדם. עכשיו, אם אני, בתכונות שלי כרגע, באופי שלי כרגע, יודעת להרוויח 10, איך אני אגיע לעניין של ה-70? שהקדוש ברוך הוא מוציא אותי מהאזור הנוחות שלי, שהוא דוחק אותי לפינה, שהוא מביא אנשים שלוקחים לי, שפוגעים בי, הוא בונה לי בעצם, בדברים האלה שאני עוברת, הוא בונה בי תכונות של מישהי שיודעת להרוויח 70. כשאני מבקשת מהקדוש ברוך הוא, תביא לי זוגיות טובה, אני רוצה גבר א', ב', ג', ד', ה', אבל הוא אומר, רגע, הרי אני פותח את ידי ומסביע לכל חי רצון, אני רוצה להסביע את הרצון שלך, אבל כרגע בך אין משהו שיכול להכיל את מה שביקשת. את הכלי המתאים. אז אני אהפוך אותך להיות כזאת. איך? אני אכיר לך עכשיו מישהו שירסק אותך. ורק על ידי הריסוק הזה את תמצאי את עצמך, ואת תביני מה נכון לך ומה לא נכון לך. ואני לא עושה את זה בשביל לנסות אותך לראות אם עברת את זה או לא עברת את זה. אני רוצה לעשות את זה בשביל שאת תגיעי לגרסה הכי טובה והכי מדויקת שלך, ואת תבני בעצמך את היכולת להכיל את מה שאת באמת מבקשת. כי לפעמים אנחנו מבקשים דברים מהקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו לא באמת יכולים להכיל אותם. אנחנו לא באמת כלי לקבל אותם. אנחנו פשוט מקבלים. יש איזה עניין שאנחנו עוברים דברים, ואז אנחנו חושבים, אז מה, הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותי? מה, אין לי מזל? למה זה קורה לי בחיים שלי? אבל רגע, הוא מאוד אוהב אותך. בגלל שהוא אוהב אותך, הוא רוצה להפוך אותך, להיות בלתי מנוצחת, להכניס בך כל כך הרבה תכונות, לפתח יותר נכון את התכונות האלה, שאת לא ידעת אפילו שהן קיימות, אבל הן קיימות במערכת. איך הבן אדם מגיע להתפתחות שלו? כשמאתגרים אותו. נכון. ובהתחלה חשבתי שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותי בגלל זה. כי עברתי כל כך, אתה יודע, השנה הזאת הייתה מאוד מאוד מאתגרת, אתה יודע את זה הכי טוב. ואז אמרתי, מה, הוא לא אוהב אותי? למה זה קורה לי בעצם? ואתה יודע, מה אני הבנתי? שהוא כל כך אוהב אותי, והוא כל כך מאמין בי, שאני היום מסתכלת על הדברים עם עוף הציפור, ואני אומרת, גם האנשים שהוא שלח אותם להכאיב לי, הם השליחים שלו. בדיוק. הם באו לעשות לי טובה. אני לא כועסת עליהם. הם חלק מתוכנית ההכשרה. עכשיו, נכון. כרגע שאת רואה את זה חלק מתוכנית ההכשרה, זה לא רק להפוך אותך ליותר טובה, נכון. זה להעניק לך כלים שתוכלי גם להעביר הלאה. נכון. הרי מה את עושה? עברת אתגרים, קראתי לך אז עוף החול, שאת נכון. יוצאת מכל זה שאת נמצאת, ומכל אתגר, ומכל דבר, ושוב, את קמה, שוב פעם את קמה, נופלת וכמה, forever, כל הזמן את תקומי. אבל הוא נותן לך את האתגרים האלה לא כדי שאת תהפכי לאישה יותר חזקה ועוצמתית, אלא כדי שתלמדי אחרים, נכון. ואחרות איך לעשות את זה. וזה שאת יושבת עכשיו בחדר הזה, ואת לוקחת פודקאסט ומשקיעה, נכון. ומכינה תוכן למאות אלפי העוקבות שלך, ואומרת, מה שאני חוויתי, אני רוצה להעניק לכם את זה. אני רוצה להפוך את זה לכלים שאתן תוכלו להיות נשים יותר חזקות ועוצמתיות. נכון. אתן לא בהכרח צריכות לעבור ולחוות אם תלמדו ותקשיבו. נכון. ואיך אני ממליץ גם לכל מי שצופה, פשוט לקחת איזשהו דף ועט ולכתוב את הכלים שהוא מקבל כאן, נכון. כדי שהחיים שלו יהיו הרבה יותר טובים. אז אנחנו לא הסיפור.
אנחנו לא הסיפור. אנחנו לא צריכים להעסיק את עצמנו בהאם מור הפכה להיות אישה יותר חזקה, או האם בניהו הפך להיות גבר יותר חזק, אלא ממה שלמדתי ועברתי, איך אני מעביר את זה הלאה. וואו. עכשיו, זה גם הרבה יותר קל להתמודד עם מצבים כאלה בחיים, כשאת יודעת שזה חלק מתוכנית ההכשרה. כי את אומרת לעצמך, אוקיי, עכשיו אני במצב הכי בסה שלי, הכי מבאס, הפסדתי, ספגתי, לא משנה מה. אני יודעת שזה רק כדי שאני אעזור לאחרים אחר כך, אז מה הכלים שאני מסגלת לעצמי עכשיו? איך התמודדתי? בואי נראה את היממה הזאת של הבאסה, איך אני עוברת. וואו. כי אני חייבת להעביר את זה הלאה. עכשיו, ברגע שאת יודעת שאת הולכת להעביר את זה ככלי הלאה, אוטומטית את רואה את זה ממעוף הציבור. אוטומטית את רואה את זה מבחוץ. אז זה הרבה יותר קל. הרבה יותר קל, ושם הביטחון בקדוש ברוך הוא. בדיוק, כי שם הוא מגיע. עכשיו, אין כזה דבר לא אוהב אותי. הבת שלך, לואנה, המתוקה, אם תחשבי שאת חוזרת הביתה, ואת רואה שהיא שפכה, לא יודע, את כל הקמח על הרצפה. אמא. זה מטריף, את אוהבת ניקיון, את חולת ניקיון, זה הדבר הכי מטריף בעולם. את לא אוהבת אותה באותו רגע? נכון. אין מצב שאת לא אוהבת אותה. את יכולה לכעוס, את יכולה להגיד, וואו, זה הזיז אותי מאזור הנוחות, אבל הבת שלך תישאר בת שלך בכל מצב. נכון. אז את בת של אלוהים בכל מצב, לא משנה באיזה מצב. אין מצב שהוא רוצה, הוא סתם קם בבוקר ואומר, איך אני היום מתעלל במור? כן. לא, הוא רוצה להכשיר אותך, הוא רוצה להפוך אותך נכון. לגרסה יותר טובה שלך, הוא רוצה לתת לך כלים כדי שתוכלי להעביר הלאה. אם זו התפיסה, גם הרבה יותר קל לתפוס את זה. מה הכותרת של כל זה? מנוחת הנפש, בדיוק כמו שאמרת. כן. מנוחת הנפש זה לעבור את הדברים. להבין שכל מה שאת יודעת, כל מה שאת עוברת, נכון. זה מעולה, והכל תלוי בך. המציאות היא קיימת. נכון. את צריכה לקום. את יודעת, היו פעם שתי אמהות שצפו בבנות שלהם בחוג ריקוד, ואחת אומרת לשנייה, רגע, אז זו הבת שלך שתמיד נופלת? אז היא אמרה, לא, זו הבת שלי שתמיד קמה. וואו. בסוף זה עניין של הסתכלות. הכל. הסיטואציה היא אותה סיטואציה. כולנו עוברים משברים, כולנו עוברים אתגרים, כולנו עוברים מתיחות. השאלה איך אני צופה בזה, איך אני מסתכל על זה. אז אנחנו פה היום, בפודקאסט שלנו, רוצים להגיד שכולם עוברים את אותו דבר, בצורה כזאת או אחרת, אבל העניין הוא ההסתכלות שלנו על הדבר. הפרשנות שאנחנו נותנים נכון. לזה. והפרשנות יכולה מאוד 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 להרגיע. אם את יודעת שזה חלק מתוכנית הכשרה, אם את יודעת להסתכל על זה מבחוץ ולהגיד איזה כלים אני מתמודדת כדי להעביר את זה הלאה, אז הרבה יותר קל. ואם את יודעת שאין מצב שהוא לא אוהב אותך, בכל מצב הוא אוהב אותך. כאילו גם אם נפלת אפילו בעבירות או בחטאים, ברוחניות שלך נפלת, הוא אוהב אותך גם אם תגיעי הכי רחוק בעולם. תישארי הבת שלו תמיד. הוא רוצה אותך, לא, את תגידי לעצמך, לא, אז החלטתי להתלבש ככה, אז אני כבר לא, אז ויתרתי על זה, אני אוותר על זה. מה שאת יכולה לעשות בכל מצב ובכל סיטואציה שאת נמצאת, תעשי, תדברי איתו. וכמו שאמרת פה משפט מאוד מאוד, בדור שלנו, הכי חשוב, זה הביטחון בהשם. זה הכל. כי הוא זה שברא אותנו. והוא זה שנתן לנו, הרי הוא יודע איך אנחנו אמורים להתנהל. אז אם עכשיו הייתי אומר לך, ברכב שלך, תקשיבי, את נוהגת ברכב, את אומרת לו, בא לי עכשיו, זה רכב חשמלי, בא לי לתדלק אותו. הרכב לא יעבוד. נכון. עכשיו, הוא ברא אותנו, ויש את הוראות היצרן, והוא אומר לנו, תקשיבו, כדי להיות חיים שלווים, בואו תסתכלו על החוברת של הוראות יצרן, ותפעלו. נכון. לא מעבר לזה. עכשיו, אני רוצה שיהיה לך חיים הרבה יותר טובים, אני רוצה שיהיה לך חיים הרבה יותר שלווים. למה שלא תלמדי את זה? היום אנשים כאילו אומרים, לא, אם אני אלמד עכשיו ביטחון, אם אני אאמין באלוקים, זה יחייב אותי לעשות. קודם כל, תאמיני בו כדי להיות יותר רגוע. נכון. בסדר? כל השאר יבוא אחר כך. נכון. קודם כל, שלוות הנפש. אנשים הולכים היום למנטורים, את יודעת, פגשתי לפני שבועיים מישהי מאוד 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 בכירה, מנטורית מאוד, שעשתה מחקר עולמי בכל על איך להביא בן אדם למנוחת נפש. ופתאום שהבאתי לה נתונים מתוך שער הביטחון, אמרתי לה, לא היית צריכה לטוס. כל כך רחוק. לכל העולם, במשך 10 שנים היא עשתה מחקר, הכל כתוב אצלנו. עצם זה שאת יודעת שיש מישהו שעושה הכל, ואני רוצה רגע לדייק משפט שאמרת, מאוד מאוד חשוב, פותח את ידיך, והוא משביע לכל חי רצון. אלוקים לא ייתן לך אם לא תפעלי. נכון. קודם כל, את צריכה לפתוח את היד. נכון. את צריכה להכין מקום לשפע הזה. נכון. את צריכה לבוא ולפעול, ולעשות את ההשתדלות, במקסימום, ב100%. נכון. תעשי את ההשתדלות שלך ב100%, הוא ייכנס שותף. נכון. והדיל לשותפות עם אלוקים, ואת זה אני אומר תמיד בסדנה באייקה, הדיל לשותפות עם אלוקים, הוא אומר, אתה רוצה שאני שותף שלך? אין לי בעיה, 50-50. 50% אתה תפעל, תעשה את כל המאמץ וההשתדלות, ברגע שהגעת לתוצאה, תשאיר את זה בשבילי. אני יודע מי האדם הנכון עבורך, אני יודע מי הלקוחה הנכונה עבורך, אני יודע בדיוק הכל, תשאיר לי. וואו. עכשיו, אם את מתערבת לא ב50%, הוא פורש מהעסקה.
אם את מתחילה לחשוב ולהגיד, רגע, אני אתאמץ יותר מדי, יש משפט בשער הביטחון שאומר שאם אדם תולה את מבטחו באדם אחר, אז הקדוש ברוך הוא מסיר את השגחתו ממנו, ושמו בידי אותו אדם. זאת אומרת, אם אני עכשיו מול לקוחה, ואני אומר, היא זו שמפרנסת אותי עכשיו, כאילו אם היא תגיד כן, אז הכסף שלי יגיע משם, ממנה. אז אני אומר, אוקיי, שמחת עליה, אז הגורל שלך, הכלכלי, תלוי בה, אני משתחרר פה מהעסקה. אז מה יותר נוח? מלדעת שכל מה שאת צריכה לעשות בחיים זה נטו 50%. רק את המאמץ, רק את ההשתדלות, רק את הרצון כדי להיות ב100% כמו שצריך. אבל האם זה יקרה או לא יקרה? זה שלא. שזה מאוד משחרר. לא, אני חושבת שלא קולטים, אני עכשיו יושבת איתך על השיחה הזאת, פתאום מכדור אחד שקמתי איתו בבוקר, שהוא כדור של בעיות כביכול, דברים שאני צריכה לפתור, פתאום הוא מתחיל להתמוסס, כי מה אני מבינה בעצם? אני מבינה שהיישוב הדעת שלי ומנוחת הנפש שלי, זה בסך הכל בדבר אחד מאוד מאוד פשוט. ביטחון בקדוש ברוך הוא בורא. מציאות, אני ממש מבינה את זה בחוש, אני ממש מרגישה את זה. ואז אני אומרת לעצמי, אבל מה את דואגת? הרי לקדוש ברוך הוא אין עבר, הווה ועתיד. הכל כבר נכתב. מה שאת רואה בו כעבר, הוא כבר לא עבר, אין זמנים אצל הקדוש ברוך הוא. אז למה אנחנו כל הזמן דואגות? למה אנחנו כל הזמן נכנסות לחרדות? עכשיו, הרבה שואלות אותי עם כל הדברים שעברתי, תגיד, את הולכת לפסיכולוג? והתשובה היא שלי, לא. ואתה יודע למה? התשובה היא בגלל מה שאתה מדבר כאן. כי מה ש-make sense אצלי, כל הזמן מה שמסדר לי את הדברים בראש, זאת הדרך שלי. עברתי את מה שעברתי בשביל להגיע לשליחות שלי. עברתי את מה שעברתי כדי להגיע לכלים שלי, לחוזק שלי, להיום לבוא ולשבת, לעשות פודקאסט מול המצלמה ולהגיד, נכשלתי, עשיתי, טעיתי, ניצחתי, הפסדתי, כי לבוא ולהגיד, זה הדרך שלי. וזה לא אומר שזה מעיד עליי על משהו. זה פשוט אומר שהיום אני הגעתי למצב שאומנם עברתי כל כך הרבה עד גיל 30, אבל אתה יודע איזה כיף זה לקום בבוקר, ומישהי שכותבת לי, תקשיבי, אני לוקחת ממך כל כך הרבה השראה, את משנה לי את התפיסת הראייה שלי. בשביל מה באתי לעולם? בשביל להועיל לאחרים. כל בן אדם בא בשביל להועיל לאחרים. אז הנקודה הזאת היא שליחות מטורפת. אני בזמן האחרון ממש הצטרפתי לכל העניין הזה של הרבי מלובביץ', ובעצם שם הרבי אומר, כל בן אדם הוא נמצא בשליחות שלו, לא משנה באיזה מקום הוא נמצא בעולם, בן אדם צריך להיות בשליחות שלו. ואני חושבת שהשליחות היא דווקא נבנית מהקשיים, מהרגעים של החולשה, מהרגעים של הכאב, מהרגעים של הפחד, מהרגעים של האימה הזה, ששם זה נבנה הדמות הזאת. ואם יש משהו שאני יודעת שאני חשבתי עליו בלילה לפני שהגענו לפודקאסט הזה, אני יודעת שאתה עוזר ממש לאנשים להגיע למצב של מה השליחות שלהם. תעזור לי לפשט את זה עכשיו בפודקאסט, שבאמת מישהי שצופה בזה, שזה יהיה לה כזה קצת לרדת לעומקים האלה. וואו, תראי, לרדת לעומקים אני לא יודע אם בזמן שנשאר לנו אפשר, כי זה עמוק מדי. זה סדנה של 4 מפגשים, 16 שעות. שאני ממש ממליצה לכם. צוללים ממש ממש ממש. אבל אני אגיד לך משהו, אפרופו הרבי מלובביץ' אולי יכול לעזור. בן אדם חושב, הוא אמר משהו כזה, אתה לא צריך לדעת את כל האותיות כדי להתחיל ללמד. אם אתה יודע את האותיות א', ב', ג', ד', ה', ויש מישהו שיודע רק את האות א', תלמד את ב', ג', ד', ה'. עכשיו, מה קורה לנו? אנחנו כל כך פרפקציוניסטים, וכל כך, לא, עד שאני אלמד את הכל, אני אתחיל איזה, עד שאני אדע, לא, היה לך תובנה הבוקר, תחלקי אותה עם העולם. היה לי תובנה הבוקר עם השומר, חלקתי אותה עם העולם, אוקיי? היה לי תובנות שעכשיו אני, תספרו, תדברו, תפתחו, תשפיעו. לא צריך לעמוד על במה, ולא צריך לפתוח סדנה, ולא צריך עכשיו, כדי להיות אדם משפיע או שליח, לא צריך עכשיו להיות הבן אדם הכי מפורסם או הכי גדול, ועד שאני אהיה מפורסם, אני אתחיל לדבר. אחותי, תתחילי לדבר לחברה הכי טובה שלך, את התובנות שהבנת היום. וואו. תתחיל לחלוק עם העולם את מה שאתה יודע, ואם אתה תפעל, ובסוף שליחות, זה להיות בתודעה של שליח, וואו. זה לא לחפש מה אני לוקח מהעולם, אלא מה אני נותן לעולם. את לא קמה בבוקר ושואלת את עצמך, כמה אני ארוויח היום, כמה לייקים יעשו לי, וכמה אני אהיה מפורסמת. אני לא הסיפור. הסיפור שלי הוא איך אני לוקחת את כל מה שלמדתי ואני מוציאה הלאה, מה אני נותנת לעולם, לא מה אני לוקחת. כי אם כל הזמן יהיה בתודעת חסר,
תודעה שאני צריכה עוד, יניקה. ורוצה עוד, ונהיה בתודעת יניקה, כל הזמן לקחת ולקחת כן. ולקחת, תמיד נהיה חסרים. נכון. וכל האנשים עושים, אתה יודעת, רוצים להגיע לפנטהאוז הגדול, על הים ולמרצדס ולכל מיני זה, ואת יודעת שכשהיית שם, אם אין לך את החיבור הפנימי, אם את לא מאושרת, אם את לא עסוקה בלתת, את לא מאושרת. מתי מגיע האושר האמיתי? אמרת את זה מקודם. כשהבנת שאת משפיעה על אנשים, שאת נותנת לעולם, כשאת מביאה מכל השפע שהקדוש ברוך הוא העביר דרכך, זה לא שלנו. נכון. אנחנו לא נולדנו כל הכישרון והיופי והמראה והיכולת, הכל ממנו. כשאנחנו מבינים שהכל ממנו, אז אנחנו לא עושים עצמנו עניין. זה מטורף. הלו, את לא הסיפור פה. נכון. יצרתי פה כלי, יצרתי פה צינור, את רק צריכה להעביר הלאה, וככל שנשחרר הלאה, ייכנס יותר. וואו. ולכן זו השליחות מבחינתי. עכשיו, שליחות יכולה להיות, גם אם אתה בנקאי, גם אם אתה שכיר, גם אם אתה עצמאי, גם אם אתה מנקה רחובות, גם אם אתה שומר בכניסה לבית ספר, כל עוד את באה לבוקר, בתודעה של מה אני נותנת לעולם, מה אני מעניקה לעולם, לא כמה לקוחות אני מביאה, אלא כמה שפע אני נותנת למי שצריך לעבור דרכי. זה מה שמדהים, ואני מחזיר אותך רגע לתחילת הפרק, שאמרת לי, אתה לא לוקח כל אחד, או אתה מסנן, או לא מסנן. כי זה נכון. לא, אני אגיד רגע משהו, זה. כל אדם שאני עובד איתו, גם אנשים שבאים אליי לסדנה, או שאני עושה איתם שיחת התאמה לסדנה, או לתהליך, או לא משנה מה, אני מתפלל לקדוש ברוך הוא, ואני אומר לו כזה דבר. במשפט, זה לוקח לי 5 שניות. אם זה האדם שרק אני יכול להשפיע עליו, שהכל ירוץ מהר. ואם לא, שזה ירד מהר. זאת אומרת, לא משנה מי האדם. אם אני זה שיכול לעזור לו ולדייק אותו, אז בבקשה, שהוא יבוא. שהכל, אני לא צריך לשכנע. נכון. ולכן שיחות המחירה שלי, אני אף פעם לא לוחץ. כי אני יודע שאני מבחינתי עושה את הכל. אני מבחינתי מציג לאדם שמולי את השירות, את הסדנה, את לא משנה מה. אבל האם הוא יסגור או לא, זה תלוי בידיים שלו. נכון. ולכן זה משחרר מאוד. כל עוד את עושה את ה-50% שלך במקסימום, בשיא הטוב, עכשיו, אם הוא לא יבוא בסוף, אני יודע שהוא החליט, כי לא אני האדם. נכון. יכול להיות שהוא יבוא לסדנה ויהיה אנרגיות, והוא יוריד לי את כל האנרגיות בכיתה. יכול להיות... יכול להיות שהוא עדיין לא יכול אפילו להכיל את מה שאתה אומר. יכול להיות שהוא לא בשל, בדיוק. אז אם אני בכוונה הזו כל הזמן, ואני יודע שהוא השותף שלי, והוא דואג למי שיתקרב אליי, אז מה שאני אמור לעשות, זה רק להכין את הכלי כמו שצריך, זה רק להכין את השירות כמו שצריך. אז השיחות מחירה משתנות, כי אני לא מוכר, אני מעניק שפע, אני מאפשר. זה מה שאני יודע לתת. אתה רוצה או לא? אני לא לחוץ אם הבן אדם יסגור או לא יסגור, כי הפרנסה בידיים שלו, הלקוחות בידיים שלו, הכבוד בידיים. אני לא מחפש את זה, זה לא אני יודע שכל מה שעובר דרכי, גם ברגע זה שאנחנו מדברים, גם השיחה, גם מה יאמר פה, אתה יודעת, לפני שהתחלנו אמרתי, על מה נדבר? אמרתי, מה שאלוהים יזרוק. וואי. כי בסוף אנחנו, בוא ניתן לו לדבר. יכול להיות שעכשיו צופות, יש נשים שצופות בפרק הזה, והן אמורות לשמוע מכאן משפט אחד, שישנה להם את כל ההסתכלות על החיים. זה נכון. אז אני בא בשביל זה, אני לא יודע. אני לא יודע מי הולך לצפות בזה, אני לא יודע כמה הולכות לצפות בזה. כמו התוועדות. וגם, בדיוק, וגם אם הולך להיות, גם אם כל הפרק הזה, יהיה רק בשביל אותה אישה ששמעה משפט וזה שינה את ההסתכלות, היה שווה שאת נתקעת בפקקים בדרך לכאן, והיה שווה שאנחנו ניקינו את היומן כדי לבוא, נכון. כדי להעניק את השפע הזה. נכון. אז אם זה מה שמוביל אותי, לא חסר לי כלום. וואו. אף פעם לא חסר לי כלום. נכון. ואין יותר מנוחת הנפש מזה. ונגיד שאתה מקבל, אני גם שמעתי מלא דברים טובים על הסדנאות שאתה מעביר, שאתה מקבל אליך נשמה, שנמצאת במצב א', ובסוף הסדנה היא יוצאת במצב אחר לגמרי. מה בעצם אתה חושב שקורה לנשמה, שהיא בתהליך הזה? העניין שלה, שכאילו האמת נחשפת, העניין, מה קורה שם בעצם? אני חושב שיש בירור. יש בירור ויש ניקוי רעשי רקע, ויש שחרור מתלות. מתלות במה יגידו עליי, ותלות ממה יחשבו עליי, והאם זה הצליח או לא הצליח. ברגע שאת מבינה שהתוצאות הן לא בידיים שלך, נכון. אז לא מעניין אם זה הצליח או לא. זה לא הופך אותי לפחות טוב. נכון. אדם שלב, אדם רגוע, אדם במנוחת הנפש, זה בן אדם אדם במנוחת הנפש זה בן אדם שלא מעניין אותו מה תהיה התוצאה, ולא מעניין אותו מה יגידו עליו. וואו. ועל זה אנחנו עובדים. נכון. זאת אומרת, ברגע שאתה מחזק את החוסן הזה, אז גם אם אף אחד לא יחמיא לי, כל עוד אני יודעת שעשיתי את מה שאני אמורה לעשות במקסימום, אני רגוע. אז זה לא משנה לי. עכשיו, נגיד, סתם דוגמה, נגיד ועל הפרק הזה לא יהיו תגובות. לא יהיה בן אדם ויגיד לי, וואו, תקשיב, בניהו, שינית לי את החיים, וואו, איזה זה. כל עוד אני יודע שעשיתי את המקסימום, ואני שמח עם מה שיצא כאן. התוצאה היא לא בידינו. זה לא שלי. אם הוא רוצה, זה יגיע עכשיו למיליוני אנשים. נכון. ואם הוא לא רוצה, גם אם נעשה את כל מה שאנחנו רוצים, זה לא יגיע לאף אחד.
אז כשזה מה שמוביל אותי, אני באמת, באמת, באמת במנוחה, באמת ברוגע. ואחרי כשבאדם עובר, שאלת על הסדנה, באדם עובר טרנספורמציה, זה 4 מפגשים, כולם אומרים בסוף, זה סדנה משנת חיים. עכשיו, אני גם לא האמנתי לזה בהתחלה. כאילו מה, ב4 מפגשים, סדנה משנת חיים, די. די, מספיק. כאילו, איך אפשר לשנות חיים? אבל, ואז הבנתי, כשאתה מתכנת את הראש לחשוב אחרת, כשהמחשבה שלך משתנית, אתה לא צריך, כל הביצוע אוטומטית משתנה. אז משנה חיים זה משנה מחשבה, זה משנה כיוון, זה משנה תודעה. נכון. ומה שאנחנו עושים שם זה פשוט לשנות את התודעה. ברגע שאת משוחררת מכל מה יגידו, איך יסתכלו עליי, הצליח, לא הצליח, הערך העצמי שלך לא תלוי בזה, אין יותר מנוחת נפש מזה. אתה יודע, זה משהו שהוא באמת הדור שלנו מאוד סביב זה, שהערך שלנו תלוי באחרים. זאת אומרת, בחשיפה שאנחנו מקבלים, בכמות הלייקים, בכמות ההעדה, זה ממש, אנחנו סובבים את זה. ואני חושבת שהעונש הכי גדול לבן אדם, זה שהוא תולה את עצמו, תולה איזושהי תלות בגורם חיצוני. כי הוא תמיד יהיה סביב אישורים, תמיד יהיה סביב מישהו אחר, תמיד יהיה בחוסר, תמיד... מה הטיפ הכי טוב שאתה יכול, והכי מדויק שאתה יכול לתת למישהו שרוצה, להתחיל להיות לא בצורך של מישהו אחר, לא בצורך של אישורים, ולא בצורך של העדה, וכאילו שהביטחון העצמי שלה הוא stand alone, זאת אומרת שזאת היא. אני אנסה ממש להביא את זה בקצרה. כל אדם יש לו טביעת אצבע שונה. נכון? יש פעם חתימות דרך טביעת אצבע, כי אין מישהו שהטביעת אצבע שלו דומה לשל האחר. כמו שלכל אחד יש טביעת אצבע שונה, לכל אחד יש חותם אחר שהוא צריך להשאיר בעולם. ולכן אף פעם אל תנסי להיות מישהי אחרת. אל תנסי להיות מור ממן, ואל תנסי להיות בניהו, כי בניהו יש רק אחד. מאז בריאת העולם, ועד היום עברו פה 100 מיליארדים של בני אדם, ורק אחד הוא בניהו יום טוב, שנולד באשדוד להורים האלה, ועבר את התהליך הזה והזה, וחווה את כל הכישרונות, את כל האתגרים האלה בחייו. אז יש רק אחד כזה. אל תנסי להיות מישהו אחר. תתחברי לעצמך, תתחברי לחלק האלוקי שבך, ואז את מתחברת בעצם לאינסוף. אין משהו שיכול להגביל אותך. והחוסן והביטחון תמיד, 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 אני אומר שזה ברגע שאנחנו משחררים את התלות של הערך העצמי שלנו מכל הדברים האלה, ממה יגידו אחרים והכל, משוחררת, הכל רץ. נכון. את מבינה תמיד, תמיד, תמיד שיש לך שותף שהוא לא חסר לו כסף, ולא חסר לו חיים, ולא חסר לו חוכמה, ולא חסר לו כלום. כשאת מתחברת לחלק האלוקי שבך, את לא צריכה לשנות את המראה שלך, את לא צריכה לשנות את ההתנהלות שלך, צריכה רק לשנות את המחשבה. וואו. אנחנו יכולים, אני אומר את זה גם בסדנה, אנחנו יכולים לעשות את אותה פעולה. פעם מהנפש הבהמית שלנו, ופעם מהנפש האלוקית. יכולים עכשיו לאכול אוכל ולהגיד, וואו, אני אוכל את זה, כי אימא לי הסטייק הזה כל כך בא לי לנגוס בו, והוא כל כך מגרב, כל כך מגניב, ואני יכול לבוא ולאכול את אותו סטייק. אבל כשאני חותך אותו ואוכל, אני אומר, עכשיו אני אוכל כדי שיהיה לי כוח לקיים את השליחות שלי. שיהיה לי כוח לשבת בפודקאסט הזה ולדבר. שיהיה לי כוח להעביר את הסדנה, שיהיה לי כוח ללמוד, שיהיה לי כוח להיות אימא יותר טובה לילדים שלי. זה חלק, את מקיימת מצווה. וואו. באותו מעשה, אוקיי? את יכולה ללכת לישון בלילה, ולהגיד, וואי, הגוף שלי חייב את המנוחה שלו, ואת יכולה ללכת לישון ולהגיד, אני הולך לישון כדי שיהיה לי כוח מחר, ללכת לבנק ולשרת את הלקוחות שלי כמו שצריך, לפתוח את הקליניקה ולתת עבודה כמו שצריך. את פועלת מהמקום האלוקי, את מקבלת שפע אינסופי, כי אלוהים הוא אינסוף. אין משהו שיכול להגביל אותו. יש לי שאלה אליך. תענה לי בכן או לא, ואתה יכול גם לפרט. אם אני מאמינה בקדוש ברוך הוא, ולא מאמינה בעצמי, זה עובד? קודם כל כן, אבל הדרך להאמין בעצמך היא דרך אלוקים. והדרך להאמין באלוקים היא דרך עצמך. כי בכל אדם יש נפש אלוקית, ויש חלק אלוקה ממעל ממש. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, הוא צר צורה באדמה, והוא נפח באפה נשמת חיים. כתוב, ויפח באפה נשמת חיים. וכתוב בתניא, הזכרת את זה, מן דנפח מדילי נפח. הוא נפח את הרוח שלו בתוכנו. יש בתוך כל אחד ואחת מאיתנו, לא משנה איך היא נראית, לא משנה איך היא מתלבשת, לא משנה מה המעשים שלה. יש לנו אלוקים קטן בפנים. ואנחנו רק צריכים להיות קשובים אליו. נכון. והרב קוק אומר ברח לי המשפט,
שהדרך לשוב זה שישוב האדם אל עצמו, אוקיי? זה משהו כזה, סליחה על ה... כן, כן, אני מכירה את המשפט הזה, דרך... תשובה אמיתית זה לשוב אל עצמך, שאדם שב אל עצמו, שאדם יודע לשוב אל עצמו. הוא בעצם חוזר לחלק האלוקי שבו. נכון. כשאתה חוזר לחלק האלוקי שבך, אתה חוזר לאינסוף, חוזר להכל, לכן אני חוזר לשאלה שלך, האם ביטחון עצמי כאילו תלוי הקטע שאני בביטחון? אומרת, איך מישהי שעכשיו סתם דוגמה, כן, אתה יודע, פונות אליי הרבה נשים, מישהי שעכשיו דתייה, מאמינה מאוד בקדוש ברוך הוא, שומרת מצוות, והכל טיפ-טופ. תדבר איתה, היא תגיד, אבל מה אני? אני לא מאמינה בעצמי, אבל אני לא מאמינה שאני מסוגלת. ופה יש לי דיסוננס. כי זה שברא את השמיים ואת הארץ ואת השמש, ברא גם אותך. למה בזה את מאמינה שהשמש כל יום תזרח באותה השעה, ושיהיה את מה שסדר העולם, ובעצמך את... שם יש לי דיסוננס לגבי איך יכול להיות. קודם כל, לא כל מי שדתי מאמין באלוקים באמת, ולא כל מי שאומר שהוא מאמין באלוקים, הוא באמת בוטח בו. יש פער גדול בין אמונה לבין ביטחון. אבל את צריכה לענות לה במשפט אחד. כל בוקר אנחנו פותחים עם המשפט, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בנשמתי בחמלה, רבה אמונתך. אלוקים החזיר אותך היום לחיים, כי הוא מאמין בך. הוא מאמין בך. מה זה רבה אמונתך? די, אתה גורם לי להתרגשות. הוא מאמין בך, והוא יכלת לקום באותו הבוקר, יכלת, לא יודע, יש אנשים שלא קמים בשינה שלהם. כי הנשמה שלנו עולה למעלה, לתת דין וחשבון בלילה. אז אם הוא החזיר אותך, זה אומר שהוא מאמין בך. איך את לא יכולה להאמין בעצמך? וואו. עכשיו, לא משנה כמה דתייה תהיי ברגע שאת אומרת את המשפט הזה. קודם כל, את פותחת את הבוקר בהודעה. מודה. לא משנה למי, קודם כל, את בהודעה. את רואה את הטוב. אחרי שהודעת לכולם, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בנשמתי בחמלה רבה. אמונתך, אם אנחנו מאמינים, הולכים בתחושה שאלוקים מאמין בנו, איך אנחנו לא יכולים להאמין בעצמנו? תקשיבו, אם אחרי הפרק הזה, אתם לא הופכות להיות סופר לאו, מבחינת ביטחון בקדוש ברוך הוא, אני לא יודעת מה להגיד. אני בעצמי, עם כמה שיש לי מידת מאוד גדולה בביטחון בקדוש ברוך הוא, אני יצאתי עם פה, אני יוצאת באורות. אתה יודע, אני יוצאת, כאילו בבטן, הבטן שלי כן, אני מתרגשת, כי אתה מחזיר לי את האהבה שלי לבורא, שלפעמים היא נשחקת עם הדברים שאנחנו עוברות, עם העייפות, עם השגרה, ואז רגע, שנייה, אני מתהלכת עם חלק אלוקא ממעל בי כל הזמן. הוא בתוכך, הוא לא בחוץ, הוא לא בבית כנסת, הוא לא בבית מדרש, הוא לא בכותל, הוא לא בקברות צדיקים. לא צריך לנסוע רחוק עד הצפון כדי לפגוש את אלוקים. את פוגשת אותו כל בוקר, בעשייה שלך, כל רגע שאת אוכלת, שאת ישנה, שאת מדברת. אלוקים חי ונמצא בתוכך. כשאת תהיי מחוברת הדבר הזה, לא יחסר לך כלום, תפעלי בביטחון מלא. תדעי שהוא זה שמתפעל את הסיפור הזה שנקרא אמור ממן או בניה, או לא משנה, כל מי שצופה בנו. הוא זה שמתפעל אותנו, הוא זה שנותן לנו את הכוח, והוא זה שיכול לקחת אותנו מפה כל רגע. נכון. אנחנו לא יודעים מתי יגיע הסוף יגיע, אבל... אז אם אנחנו יודעים שזה קורה, בוא נגשים את עצמנו במיידי, עכשיו. אתה חושב שאני יכולה לחזור להופיע בפני קהל, גם אם אני עדיין לא עם חציות? קהל רוחני, אבל. תראי, אנחנו, מאז ה7 לאוקטובר, נכון. הדור שלנו עובר טרנספורמציה מטורפת. נכון. יקבלו ממך, עם המכנסיים, הרבה יותר מאשר יקבלו מרבנית עם מטפחת. יש קהל גדול שרוצה להקשיב לך, כי את באה עם המראה הפרשי, המגניב, הרענן, היפה, הטוב. תראי, חברים טובים, אביב אלוש ועומרי פלד עשו פודקאסט על פרשת שבוע, 10,000 צפיות. וואו. כי הם דיברו פרשת שבוע בג'ינס, לא רבנים ולא זה, והוא עם בלי כיפה ועם כל אחד. היום לא צריך להיות דתי כדי לדבר על רוחניות. נכון. לא צריך להיות חרדי כדי לדבר על אמונה או ביטחון. זה נמצא בכל אחת. לא צריך לשנות את הדרך. חכו רגע עם לשנות את הדרך. קודם כל תתחברו אליו. אתה יודע, כאילו בהרבה פונות אליי ואומרות לי, מור, תחזרי לזה, תחזרי לעשות לנו את זה. ואני אומרת, אבל אני לא יכולה לציות. ואומרתי, אז מה זה קשור? אנחנו רוצות אותך גם ככה. בדיוק. ושם אני מתחילה לקבל איזושהי החלאה של בין העולם שלי, שזה הרוחניות שלי, לבין מה שאני כרגע צועדת בו, כי זה הדרך שלי כרגע. אבל אני אחזיר אותך למה שאמר הרבי. את יודעת, א', ב', ג', ד', ויש כאלה שלודות רק א', תלמדי את ג', ד', את לא צריכה להגיע לתף. אף אחד לא מושלם, אני גם יש לי דרך מאוד ארוכה לרוחניות שלי, ויש מלא דברים שאני לא מצליח לשמור,
כולנו, כל אחד, עזבי, יש לי כיפה, אין לי כיפה, יש לי מכנסיים חצאית, זה לא משנה, כל אחד בדרך הנכונה, בכיוון הנכון. אז אם את יכולה לתת כלים, למה לא לתת אותם? נכון. אנשים רוצות לקבל את זה ממך, אם פונות אלייך, ולא פונות לרבניות או לזה, אז הן צריכות לתת לך, אז למה לא לתת? נכון. אנחנו מדברים על השפעה, תשפיעי, אולי זה הזמן להשיק כבר את ההרצאה הבאה שלך. אבל זה, שוב, זה לא צריך להיות הרצאה, את פותחת מצלמה, את יודעת, את עוברת מסך מדהים, פותחת מצלמה, כל פעם אני אומר לך, כאילו, התוכן שאת מעבירה מזקקת בסטורי אחד, או בתוכן אחד, הוא מדהים, הוא יכול לשנות חיים לאנשים, את מקבלת את התגובות האלה, אז למה לא? בגלל שכרגע אני עם מכנסיים, כרגע. שים תמיד דגש על הכרגע. נכון. היה תקופה כזו, ועכשיו כזו, ויכול שתהיה תקופה אחרת. כל עוד הכוונות שלכם אמיתיות, לבוא ולתת ערך ולעזור, שחררי, תתני את זה. ואת אומרת שזה עשה לך, השיחה הזאת, אני ממליץ באמת לכל אחד, אי אפשר להישאר עם שעה ולהגיד, וואו, זה מדהים. נכון. תתחילו ללמוד באופן קבוע, נכון. שער הביטחון, יש לימוד יומי של שער הביטחון, לי זה שינת החיים. שער הביטחון של הרב יגאל כהן, יש מלא ספרים שאפשר ללמוד. נכון. אפשר לבוא לסדנה של היקה, ששם באמת מטמיעים את זה מאוד. בחיים, בפרקטיקה, בהכל. נכון. אבל תתעסקו בנושא הזה ואל תפחדו להתעסק בו, גם אם אתם לא דתיים, גם אם אתם לא דתיות, גם אם אתם כרגע לא בנראות כמו שצריך, תתחילו. נכון. זה ייתן לכם שלוות נפש וזה שווה. קודם כל, אתה לא מבין איך אני מודה לך על הפרק הזה. כי אני הולכת לצפות בו בלופים. זה מה שהוא הזרים, אני רק הייתי צינור. זה מה שהוא הזרים, אבל היה פה זרימה, אני אומרת לך, מטורפת. ואני יודעת, אני לא מקווה, אני יודעת שמי שתצפה בפרק הזה, היא תקבל שפע מטורף. וזו מתנה שהיא באמת משנה חיים, אבל קצה המזלג, כי באמת צריך לעשות לזה איזשהו באמת לאט, וזאת אומרת להחדיר את זה יותר לחיים שלנו. ואני מה זה מודה לך. וואי, בכיף. תודה על ההזדמנות, על הפלטפורמה, על השאלות.